היהודים שצופים בסרט, אנחנו רצינו הרבה זמן לחסל מטרה, עזוב אותי, קוראים לה איזו רונן. אנחנו ניקח מכשיר זה, אתם רואים? עם כדור נפץ מסוכן. נפיץ מגנון, זה נופל, ומפוצץ לו את הראש. אם אנחנו לא רגע, לא ככה. אנחנו רוצים, הדרישות שלנו זה פיצה כל השנה, כל יום תקבלו פיצה. ומרואן ברג'ותי. פיצה משפחתית. תשחררו 1,000 אסירים פלסטינים ותתנו לי עוד פיצה. זהו. אם אין פיצה, סמבוסק זה גם טוב, נפרגן פלאפל וזה. עכשיו, לדובר שלנו, קוראים לו גאיו אל-מחמודי.